לפי דעתי השתחררה לך שם איזה צירייה לפי איך שהתקדמת בישורת. כן חברים, גיא תן לנו 10 שניות. 10 seconds, drivers. יפה, אשר אתה יכול לרדת חבל על האוטו. אתה נראה כמו הנאה קדמית. במקום הראשון איציק פרידמן, במקום השני יקי רובין, איציק מתהפך, יקי עוקף אותו. בינתיים, יקי מה קרה שם? אתה רוצה לתת לו פור? הבנתי, איציק במקום הראשון, במקום השני, יקי רובין במקום השלישי, אלון שואלי. וזהו. רגע שמה בכניסה לדאבל. כן, בבקשה, אור לוי, קח בבקשה רוורס, אתה מסתיר. בינתיים יקי לוחץ על איציק ועוקף אותו, איציק קופץ החוצה, יקי פוגש את העץ ואיציק תופס את המקום הראשון. יקי במקום השני ואלון שלישי. יקי מתהפך ואלון תופס את המקום השני, כל הכבוד לאלון. בינתיים איציק שומר על המקום הראשון, מגיע לדאבל של החנייה, עובר אותו בקלילות, אלון מיד מאחוריו אותו דבר, וגם יקי. קפיצה יפה לכל השלישייה, איציק חוצה את הישורת. אלון מיד מאחוריו, וגם יקי רובין. מגיע בסוף הישורת לטיפה הראשונה. קפיצה יפה של איציק, קפיצה יפה של אלון ושל יקי, והסדר נשמר. בשקן הראשון, איציק פרידמן שומר יפה על האוטו, אלון מתחיל לצמצם את הפער וללחוץ על המקום הראשון. בדאבל של החנייה, איציק קופץ ראשון יפה, אלון מיד מאחוריו, קפיצה יפה גם שלו. הם נכנסים לישורת, איציק לוחץ חזק חזק, ואלון גם כן. הם מגיעים לטריפל, איציק קפיצה גדולה ויפה, עובר את הטריפל בקלות, גם אלון תנשק קטנה את הצינור. איציק מתהפך ברביעייה, אלון תופס את המקום הראשון, כל הכבוד אלון שואלי. יש לנו עוד 4 דקות לסיום המרוץ הזה. איציק מתגלגל, חוזר לגלגלים בכניסה לישורת, יקי מתחיל לסגור עליו את הפער. יש לי הרגשה שאחד מהשניים האלה יסיים במקום שני והשני בשלישי. חבר'ה, אין מפסידים במרוץ הזה, רק מנצחים. לא, למה? ניתן ליקי לנסות לעקוף את איציק, ולאיציק להוכיח שיקי לא יכול לעקוף אותו. אלון שואלי בטיפה הראשונה מגיע לטיפה השנייה, הוא מגיע לטריפל, בטריפל הוא קופץ יפה ונקי, נוחת קצת קצר אבל עדיין על הגלגלים. איציק בודק אם טל יודע להסתובב מהר. יקי בודק שהזרועות שלו חזקות מספיק. בינתיים מסתמן שאיציק מתחיל לסגור את הפער על אלון. האם יש לו מספיק זמן כדי גם לנסות ללחוץ עליו ואולי לעקוף אותו. אני חייב להגיד לכם שהמיקרופון הזה תולש לי שערות מהזקן כל פעם. קפיצה יפה של אלון, קפיצה יפה מאוד של איציק. יקי נוהג כמו ב-2/4. הופה! פרידמנובה עוקף את אלון שואלי והוא תופס את המקום הראשון בעקבות התהפכות של אלון. עכשיו איציק בודק מהצינורות במקום ומאבד את המקום שלו חזרה לאלון. עוד 2 דקות לסיום, 2 דקות. And the running order is 2, 5, 1. קליף, אני מזכיר לך, יש לך עוד מרשלים, אם אתה הולך מפה בלי למרשל יהיה לזה תוצאות. הופה, איציק בודק את חוזקה של הדורנגו, מאבד את המקום הראשון. כן, כנראה שמשהו קרה לך, הבולם נראה לי, השמאלי שלך
מקפצץ שמה. עדיין אתה לא נותן ליאקי לעבור, זה בסדר גמור. אלון חוצה את הקו במקום הראשון. איציק עם 3 גלגלים, עדיין שומר על המקום השני שלו, אין עבירה. הופה, הנה הבולם שלך בחוץ לגמרי, הקפיץ איפשהו לאורך המסלול, יאקי תופס את המקום השני. איציק, אני במקומך מוריד את האוטו. תצא שלישי בכל מקרה, אני מבטיח לך. לא יעקפו אותך. איציק, לא יעקפו אותך. 30 seconds, drivers. בסדר, 30 שניות. רק לאט שלא יישאר לבד שואלי. לא, יש לכם את הזמנים של השוברי שוויון, שלא יהיה פדיחות. כי יש טבלה שמה. כל שנייה חשובה. כן, במקום הראשון אלון שואלי, במקום השני יאקי רובין, ועצרתי. כולם לסיים את ההקפות, הנה אלון שואלי, כל הכבוד על המקום הראשון. יפה מאוד אלון. הנה ג'קסון, 2/4. סיים, כל הכבוד חבר'ה, המקצה הסתיים. תודה לאל.